אז שלום לכולם, לי קוראים גל אלון, אני מהנדס תעשייה וניהול, בוגר תואר שני בהוראת המדעים עם התמחות בטכנולוגיה ולמידה מאוניברסיטת תל אביב, והיום אני עובד בתור מנהל פרויקטים טכנולוגיים בדקנט לחדשנות בהוראה ולמידה באוניברסיטה. האוניברסיטה בעצם בחרה להשקיע בנושא שמחבר בין הטכנולוגיה, חדשנות והוראה, וביחד כל השותפים שאני אציין בסוף פועלים היום יחד בשביל להרים פה פרויקטים, בעצם קורסים שמשלבים VR, AR בהוראה ולמידה. אז אני אשתף אתכם בדוגמאות שלנו מאוניברסיטת תל אביב, כמו שכתוב כאן, זה צעדים ראשונים. אני ממש לא מתיימר להיות מנוסה, אם הייתי צריך למקם את עצמי עכשיו על הגרף, ממש לא הייתי בקצה העליון של המנוסה, אני כן מאוד נלהב, אני כן מכיר לא מעט מהטכנולוגיה הזאת ודוגמאות, ויש לי גם טיפה ניסיון בפיתוח של אפליקציות שאפשר גם להטמיע אותם ב-VR. אז זה הרקע שאני מגיע ממנו, ובעצם אחד התחומי החיות שלי היום זה לראות איך אני יכול ללוות היום מרצים באוניברסיטה בשילוב הטכנולוגיה הזאת בהוראה שלהם. ואני אתמקד ב-Virtual Reality, במציאות מדומה. אני אנסה להשאיר כמה דקות בסוף לשאלות, אבל אם יש לכם ככה שאלה דחופה שאתם ממש רוצים לשאול, בבקשה תתפרצו, תקטעו אותי, ומקסימום נראה שאין לנו זמן, אז אני אנסה להתייחס לזה בהמשך. אז על מה אנחנו נדבר היום? בחצי שעה הקרובה, כמו שאמרתי, אנחנו נשתף אתכם במה עשינו ומה למדנו תוך כדי התנסות עם VR באוניברסיטת תל אביב. אנחנו נגדיר בקצרה מהי מציאות מדומה, אנחנו נראה את שתי הדוגמאות שבהם שילבנו מציאות מדומה בקורסים, נעבור על הצרכים שאנחנו זיהינו כרלוונטיים למציאות מדומה בהוראה, ואנחנו נפרוט את תהליך העבודה שלנו שבו אנחנו משלבים מציאות מדומה בקורסים. אז מציאות מדומה, בטח שמעתם, וכמו שראינו פה חלק כבר אפילו התנסו במציאות מדומה, רק כדי ליישר קו, נעבור על ההגדרה הבאה. מציאות מדומה, virtual reality או VR בקיצור, היא מערכת מתקדמת של ממשק אדם מחשב, המאפשרת למשתמש לקיים אינטראקציות בתוך סביבה וירטואלית, ולשקוע בה, לשקוע בתוכה. אז אנחנו רואים כאן משקפי VR מדגם Oculus Quest 2 של Meta, פייסבוק לשעבר, ומה שקורה בעצם שאנחנו מרכיבים את המשקפיים האלה, העדשות של המשקפיים מסתירות לנו את העולם החיצוני, את העולם האמיתי, ובעצם משדרות לנו, המערכת משדרת לנו מציאות שהיא אחרת, איזושהי סביבה וירטואלית, שאנחנו יכולים לבוא בתוכה באינטראקציה עם אלמנטים תלת ממדים באמצעות השלטים שאנחנו רואים כאן, והמערכת קולטת את תנועות הידיים שלנו, את התנועה של הראש ואת התנועה של הגוף שלנו בתוך המרחב הווירטואלי הזה. ובעצם מה שקורה כשאני מוסתר מהעולם האמיתי ויש את התנועות שלי מתורגמות לתוך הסביבה הווירטואלית, קורה תופעה שמאוד מעניינת של השקיעה הזאת, אוקיי? של מה שנקרא האמרסיביות, אוקיי? בגלל שבעצם המוח שלנו מתמסר אל המציאות הזו שאנחנו רואים לנגד עינינו, והוא גם מרגיש נוכח, אנחנו מרגישים ממש נוכחים בתוך הסביבה הזאת. ואלה בעצם תופעות מאוד מאוד מעניינות שמושכות אותנו לכיוון הזה של מציאות מדומה ולראות מה אפשר לעשות איתה. אנחנו רואים כאן על המסך דוגמה לסביבה כזאת, לסביבה וירטואלית, שתכף נראה אותה גם בפעולה, מעבדה לנוירואנטומיה שהטמענו בעצם בתוך סביבה וירטואלית, בתוך משקפי VR, אפשר להיכנס אליה ולבוא באינטראקציה עם מודלים תלת ממדיים בתוך הסביבה הזאת. אז בשנה, שנתיים האחרונות, ליווינו צוות מאוד יצירתי ומוכשר ששילב VR כדי לענות על צורך פדגוגי שעלה בקורס בנוירואנטומיה. בקורס הזה הסטודנטים היו צריכים להתכונן לקראת מעבדה בחדר דיסקטות של מוח, מעבדה רטובה. איך עשינו את זה ומה כל התהליך? בואו ניתן לדוקטור עידו תבור, המרצה שהוביל את התהליך הזה, להציג לכם מה היה. שומעים עכשיו? כן. אני דוקטור עידו תבור, אני מלמד קורס במבנה המוח שמתקיים במקביל גם בפקולטה לרפואה וגם בבית הספר למדעי המוח. אחד האתגרים הכי גדולים בקורסים באנטומיה זה אתגר מרחבי. בעצם הסטודנטים צריכים ללמוד להכיר מבנים אנטומיים שהם תלת ממדיים, ובמהלך ההרצאות בקורס אנחנו מציגים אותם על תמונות דו ממדיות. אז אנחנו עושים את זה על ידי זה שאנחנו עושים דיסקציות, אבל הזמינות של חדר הדיסקציות היא מוגבלת, וה-VR בעצם נותן לנו כלי נוסף שבו הסטודנטים יכולים ללמוד להכיר את האנטומיה בצורה מרחבית ותלת מימדית. אתם יכולים לראות פה הדגמה, בעצם אנחנו בתוך מערכת של VR, הסטודנטים יכולים להיכנס למעבדה שמעוצבת כמוזיאון,
ולראות שם מודלים תלת-מימדיים של מוחות אמיתיים, ולבצע נתיחות של המוחות האלה, לקחת אותם ביד, להחזיק, לסובב, להסתכל עליהם מכל הזוויות. הם יכולים להפריד בין מבנים שונים של המוח, הם יכולים ללמוד על היחסים המרחביים בין המבנים השונים, ובעצם לקבל חוויה שהיא מאוד מאוד דומה לחוויה של המעבדה בצורה וירטואלית. פידבקים שאנחנו מקבלים מהסטודנטים הם מאוד טובים, הם גם מאוד מאוד נהנים, הם גם מאוד, החוויה היא מאוד נעימה ללמוד ומאוד כיפית, וחוץ מזה יש לנו גם אפקט מאוד גדול של למידה, זאת אומרת, זו התנסות מאוד מאוד מיוחדת שאנחנו לא יכולים להשיג אותה בדו מימד. אז בטווח הרחוק, תוך מספר שנים, אנחנו רוצים שיהיה לנו כמות גדולה של מערכות VR שיאפשרו לנו בעצם להכניס לתוך הלוז ולתוך התוכנית עצמה של הקורס מעבדות קבועות שמתקיימות ב-VR, וזה יאפשר לנו בעצם לקלוט יותר סטודנטים ולהכשיר יותר סטודנטים עם אותם משאבים שיש לנו היום, ובמקום לעשות עוד ועוד דיסקציות ושעות מעבדה רטובה, נוכל להחליף חלק מהשעות, זה לא יכול להחליף לגמרי, אבל נוכל לאפשר עוד תגבור ועוד תרגול וגם להחליף חלק מהתכנים בתכנים שהם דיגיטליים, ובעצם ה-VR משחזר לנו בצורה מאוד מאוד דומה את החוויה של מעבדה אמיתית. אני חושב שאחד האתגרים המרכזיים הוא קודם כל להבין מה הצורך. אני חושב שהדבר הכי טוב שאפשר לעשות זה למצוא את הקהילה של מרצים שכבר עשו כאלה דברים, להחליף רעיונות, להיעזר במרכזים לחדשנות בלמידה והוראה שקיים לנו פה בקמפוס, כדי לשבת ביחד ולנסות להבין ביחד מהם האתגרים ואיזה כלים קיימים, ומה שיתאים לקורס אחד יכול להיות מיושם לקורס אחר, ולא צריך בהכרח להמציא את הגלגל כל פעם מחדש. אז בעצם נכנסנו לפרויקט הזה דרך קול קורא של הדיקנט לחדשנות בהוראה ולמידה, שהציע מענקי מחקר לקורסים בקמפוס של האוניברסיטה שרוצים לשלב הוראה מתקדמת בקורס שלהם. ותוך כדי הפרויקט, בעזרת הדיקנט, נחשפנו לאנשים מתחומים שונים ולעולם הזה של פוטוגרמטריה שמאפשר ליצור מודלים תלת מימדיים. ומכל שלב של התקדמות בפרויקט, בעצם עם האוכל בא התיאבון, וראינו שאפשר להוסיף עוד דברים ועוד דברים, וככה התקדמנו עם הפרויקט עד למה שאתם יכולים לראות פה היום. ובכן, אז כן, זו הייתה הדוגמה שלנו מקורס בנוירואנטומיה של דוקטור עידו תבור, בואו רגע נעבור על התהליך, בעצם מה היה לנו פה. אז הסטודנטים למדו על מבנה המוח מחוברות עם יורים דו-ממדיים, כמו שראינו בסרטון, ואז היו מגיעים למעבדת דיסקציות ורואים מוח אמיתי בפעם הראשונה. מה שאנחנו ניסינו לעשות זה בעצם לגשר על הפער הזה בין ההכנה בדו-מימד להתנסות עם מוח אמיתי בעולם הפיזי. בשלב הזה אנחנו זיהינו את הצורך במודלים תלת-ממדיים של מוחות כאמצעים להמחשה, במקום האיורים הדו-ממדיים האלה שאנחנו רואים כאן, שממש לקוחים מחוברת שהוא עירה ונכתבה אי שם בשנות ה-70 או ה-80, אם אני לא טועה. השלב הבא היה ליצור את המודלים האלה באמצעות שיטת פוטוגרמטריה שדוקטור תבוא הזכיר, שבה אנחנו מצלמים מאות צילומי סטילס מ-360 מעלות, מעלים את התמונות האלה לתוכנה, במקרה הזה השתמשו בתוכנה של מטאשי, והיא מאחדת את כל התמונות האלה לכדי מודל תלת-ממדי. חשוב לציין פה שהצוות של דוקטור תבור לקח את היוזמה הזאת בשתי ידיים, ודחפו אותה ממש חזק קדימה, היו שלבים שבהם כמעט והיו לא זקוקים לנו, ובעצם ממש הניעו את הפרויקט הזה קדימה. אז הם התנסו בזה בפעם הראשונה, בעזרתו של המרצה רן שפירה מבית הספר לקולנוע, שעשינו שם איזשהו שידוך ביניהם, והם עשו פיילוט עם קורבית. איך נראית הקורבית הזאת? ככה. אתם רואים עדיין את המסך שלי, נכון? אני לא שומע אתכם, אבל אני מניח שאתם מהנהנים. כן. אז אפשר לנחש למה לקחו את הקורבית הזו, רצו בעצם לראות, לבדוק את רמת הפירוט שלה, כן, את הצורה הזאת שמזכירה טיפה למוח למי שככה זורם עם הדמיון. אז אחרי שהפיילוט המוצלח הזה עבר, בעצם לקחו מוח אמיתי, כמו שאתם רואים במצגת, וסרקו אותו עם המון המון תמונות ב-360 מעלות, ויצרו ממנו מודל. מרגע שיש לנו מודל תלת-ממדי, אפשר עכשיו להתחיל לייבא אותו לתוך סביבות וירטואליות שונות. אז בהתחלה הצוות של דוקטור תבור העלו את המודלים לאתר Sketchfab, ושם אפשר להלביש עליו אנוטציות, כמו שראינו מקודם עם המספרים האלה, שמקפיצים איזשהו hotspot עם טקסט עליו, והם הנגישו את המודלים האלה לסטודנטים דרך אתר יהודי. אבל זה לא הספיק, וכמו שדוקטור תבור אמר, עם האוכל מה התיאבון, והשלב האחרון, דוקטור נדב ארידן, שראינו אותו שם ברקע של הסרטון, מלווה את הסטודנטית שתרגלה ב-VR, הוא היווה את המודלים האלה לתוכנת Unity, ושם הם בנו חוויית VR אינטראקטיבית. אז זה ככה המהלך השלם, איפה התחלנו ולאן הגענו.
כמו שדוקטור תבור אמר, השאיפה היא שבעתיד יהיו עוד מערכות כאלה, ולא רק מעבדה אחת כזאת, אלא כל מיני מעבדות שבעצם הסטודנטים יוכלו לבוא ולהתנסות בהם, ובינתיים מה שאנחנו רואים, הביקוש הוא מאוד גבוה, וגם הסביעות רצון של הסטודנטים היא מאוד גבוהה. השלב הבא גם שיקרה זה דוקטור תבור הולך להריץ בעצם איזשהו ניסוי, ולבדוק את הביצועים של הסטודנטים, כאלה שהתנסו במעבדה ב-VR, וכאלה שלא, ולבדוק ממש את תוצרי הלמידה שלהם, את הביצועים שלהם בקורס. בינתיים מה שהוא יכול להגיד, זה לפי מה שהוא רואה, זה שאיכות הלמידה שלהם לא נפגעה, זאת אומרת, הביצועים שלהם לא ירדו, אבל לכל בינתיים מה שכן רואים, זה שהמוטיבציה שלהם היא גבוהה יותר. וזה כבר איזשהו סממן שאנחנו בכיוון הנכון. אני רוצה רגע, לפני שאנחנו נתקדם לדוגמה הבאה, לתאר את הצרכים, מה שאמר, שאנחנו בינתיים מזהים כרלוונטיים, והצרכים האלה הם הצרכים הפדגוגיים שמלווים אותנו כשאנחנו מנסים לבדוק האם VR יכול לתת מענה בשטח. אז הצורך הראשון הוא כשיש לנו איזושהי מגבלת משאבים. כמו שראינו בסרטון, במעבדה האמיתית היא לא תמיד נגישה, אין מלאי בלתי נדלה של מוחות שזמינים ללמידה, ובעצם אנחנו רוצים ליצור איזשהו פתרון לבודקים, גם פתרון טכנולוגי שיכול לתת על זה מענה. בינתיים יש פה מישהו שבקהל שכבר קופצת לו איזושהי דוגמה מהשטח שלו שהוא רוצה לשתף, שיש איזושהי מגבלת משאבים ויכול להיות ש-VR יכול לתת לזה מענה? יש פה מישהו, עמית או עמיתה, שרוצים לשתף? כן, שרית מהאוניברסיטה העברית, חסרים לנו מטופלים לתרגל עליהם, אז מאוד כן. דומה למוח, אבל בצורה יותר כוללת של בן אדם. הבנתי, זאת אומרת, היינו רוצים שיהיו לנו אנשים שנוכל עליהם לתרגל הליכים מסוימים. נכון. אוקיי, נכון, מעולה. עוד מישהו? מישהי רוצים לתת דוגמה? דוגמה מצוינת? אנחנו, סטפני מאוניברסיטה חיפה, אנחנו כרגע מנסים, אנחנו לא נוכל להמשיך להוציא כיתות לחדר דיסקשנס. אז אנחנו מנסים, אנחנו עכשיו מסתכלים הרבה על VR. דווקא יש לי שאלה, אתה בנית את ה-VR שלך, מה שראינו עם הקוביד והמוח, אתה גם השתמשת פעם בתוכנה או פלטפורמה כמו אורגנן או משהו, אתה מכיר את אלו שכבר בנו את הדברים האלו? אז אני לא השתמשתי באורגנן, וגם מי שבנה את זה, זה ציינתי מקודם, זה דוקטור נדב ארידן, שראינו אותו שם ברקע עם השיער הארוך, הוא זה שהגיע עם הידע ביוניטי, ובעצם לקח את המודל והטמיע אותו בתוך חוויה כזאת, אפליקציה שאפשר להיכנס אליה. מה זה אורגנן? את רוצה לשתף את כולם, כי אולי זה גם כלי שיכול לשרת עוד אנשים כאן. בסדר, או שתשתפי אולי קישור בצ'אט גם, שנוכל לראות כן, את זה אחר כך. כן, אני אשים את זה... את הקישור, אני פשוט לא כל כך מכירה את זה, אנחנו בודקים את זה כרגע. הנה. אז מצוין, תשתפי איתנו ונסתכל על זה. כי גם מה שאני אהבתי על העניין, וופס, לא, צ'אט, שאנחנו גם מסתכלים על זה לנאורו-אנטומי ואנטומיה של הגפיים ודברים כאלו, ובגלל החוסר של המשאבים, דווקא מצאנו את זה שזה גם עם המשקפיים והכל, אבל הרבה מהמודלים כבר בנוי. אני לא מכירה יותר מזה, כי עוד לא דברתי איתם ממש ברצינות, אבל... יפה, אז את נוגעת פה באיזה, קודם כל תודה רבה על השיתוף, ושמענו פה דוגמאות מעולם הרפואה, אבל באמת, תלכו עם הדמיון שלכם לעולמות תוכן שלכם שאתם מכירים. נגעת פה באיזושהי נקודה שגם הניעה אותנו ללכת לכיוון הזה של לפתח משהו בעצמנו. דוקטור תבור אמר לנו, תשמעו, חיפשתי ברשת, יצרתי קשר עם אוניברסיטאות, אין שום מודל תלת-ממדי של מוח ברמת פירוט טובה מספיק כמו שאני צריך. אני חייב דברים הרבה יותר מדויקים ממה שקיים היום בשטח. וזה באמת היה הטריגר הראשון שהוציא אותם להרפתקה הזו, כדי לחפש איזשהו פתרון טכנולוגי, כי באמת לא היה כזה דבר בשטח, והם בדקו גם אפליקציות, אני חושב שגם יכול מאוד להיות שאורגנון היה אחד האפליקציות שהם בדקו שם.
אז פה אנחנו רואים בעצם מקום ש-VR נותן מענה, כי אנחנו יכולים לפתח חוויה בעלות חד פעמית, נכון, זה יכול להגיע גם לעשרות אלפי שקלים, ואולי אפילו מאות, תלוי בעד כמה זה מורכב, אבל once יש לנו את זה, אנחנו יכולים לתרגל אינספור פעמים בסביבה וירטואלית, ולהנגיש אותה למספר גדול יחסית של סטודנטים. הצורך השני בעצם שמנחה אותנו, הוא כשאנחנו רוצים לקדם הבנה מרחבית. תחשבו על מקרים שבהם קיימים חסמים שמונעים מאיתנו להביא את הסטודנטים אל המרחב עצמו. תחשבו על מרחבים שבלתי אפשרי או שמסוכן להגיע אליהם בעולם האמיתי, אלה מקומות שאנחנו יכולים להגיע אליהם ב-VR. זה יכול להיות למשל שיעור על מבנה התא, כמו שאנחנו רואים כאן בדוגמה הזאת מסלסקייפ VR בביולוגיה, אתם יכולים לראות את הדוגמה הזאת ביוטיוב, יוטיוב VR, שאנחנו נביא לשם את הסטודנטים כדי להבין את המרחב, כדי להבין איפה העברונים השונים נמצאים בתא והיחסים בין אחד לשני. אז במקרים האלה אנחנו נוכל לנצל את האמרסיביות ואת התחושה הזאת של הנוכחות שמתקיים ב-VR, כדי שהסטודנטים שלנו ירגישו שהם ממש בתוך המרחב הנלמד. תכף אנחנו נראה עוד איזושהי דוגמה מקורס אדריכלות, ששם זה ממש ממש רלוונטי, הצורך הזה שהוא מנחה אותנו. והדוגמה השלישית היא בעצם שאנחנו רוצים לקבל איזושהי נקודת מבט אחרת, של בן אדם אחר. מציאות מדומה מאפשרת לנו להפעיל מנגנונים רגשיים אצל המשתמשים שלנו. יש לה השפעה ממש רגשית, לא רק פיזית. אז במקצועות אומנים למשל, יכול להיות שנרצה לזמן איזשהו רגש מסוים אצל המשתמש, כדי למשל לעודד אמפתיה בקרב אנשים שחשים את אותו פחד. למשל, אם אנחנו נחווה פחד גבהים במציאות מדומה, יכול להיות שאנחנו נבין טוב יותר מטופלים שמגיעים ומתמודדים עם פחד כזה. אני ממליץ לכם בחום לחפש סרטונים ברשת עם האפליקציה הזאת שנקראת Richie's Plank Experience. זה ממש מדהים לראות איך אנשים חווים את הפחד הזה, כשבפועל הם יכולים להסיר את המשקפיים ולחזור למציאות, והם ממש לא מצליחים לעשות כמה צעדים קדימה, כי הם כל כך משוכנעים שזו המציאות שלהם כרגע, וזה ממש מדהים לראות. אז אמנם זה אחד הצרכים שמנחים אותנו כשאנחנו נרצה לשלב VR, אבל אני מודה, אנחנו עדיין לא התנסינו בזה בשטח, אבל אנחנו כן מזמינים היום מרצים לבוא ולשתף אותנו במידה והם רואים דוגמאות כאלה, כדי שנוכל להתחיל לגבש כיוונים להטמעה של זה בקורס. אז איך בעצם אנחנו משלבים את זה? בואו נעשה רגע זום אאוט על התהליך. קודם כל מרצה מגיע אלינו עם איזשהו צורך פדגוגי, או שהוא ממש נלהב סביב VR והוא רוצה לשלב את זה בקורס שלו. מכאן אנחנו מתחילים לאתר ולדייק את הצורך, לנסות לזהות אם יש איזה, מה הקושי, מה הפער שקיים במציאות הקיימת, וכמו בכל תהליך פדגוגי, אנחנו חשוב לנו מאוד להבין לאן המרצה רוצה להביא את הסטודנטים שלו בסוף התהליך או בסוף יחידת הלימוד הספציפית. אם אנחנו נחזור לדוגמה של דוקטור תבור, אז מה היה הצורך? שהסטודנטים יזהו את המבנים השונים במוח, והקושי היה שהם למדו מדומי מד. משם, אנחנו ממשיכים להתאים את הפתרון הטכנולוגי, התחלנו את זה מדיון על מודלים תלת-ממדיים, ועד החוויית VR שראינו בסוף, בציר הזמן. אנחנו, חשוב לי מאוד מאוד להדגיש, אנחנו לא רוצים לשלב VR כי זה מגניב, אנחנו רוצים לשלב את זה כי זה נועל צורך, וזה מניב אימפקט שהוא משמעותי. אוקיי? זה נכון, הטכנולוגיה סופר מגניבה, לא ראיתי הרבה אנשים ששמו את זה בפעם הראשונה ויצאו אדישים מהחוויה. אבל לאורך זמן, ההתלהבות הזאת זה לא מספיק בשבילנו. זאת אומרת, אנחנו ממש רוצים לענות על איזשהו צורך פדגוגי. אחרי שזיהינו את התאמנו את הפתרון ובדקנו את האפשרויות השונות, בחרנו פתרון, עכשיו אנחנו רוצים לשלב אותו בקורס. בשביל לשלב אותו בקורס, אנחנו צריכים להבין, אוקיי, מה נדרש לשנות עכשיו בקורס הקיים? מה נדרש לשנות בדרך שבה המרצה מלמד, באופן שבו הסטודנטים לומדים, בהכנות שהם צריכים לעשות לקראת ההתנסות ב-VR? אז כל אלה דברים שאנחנו מנסים לחשוב עליהם, כדי שמרגע שיש לנו את הפתרון, גם נשלב אותו בצורה אופטימלית. ועכשיו אני רוצה לעבור בעצם לדוגמה השנייה והאחרונה שאני אציג היום. אני רוצה לספר לכם על מרצה, אנחנו רואים אותו פה בימיני, אדריכל דניאל וכטל, עד לפני 3 חודשים הוא הכיר VR ברמה מאוד מאוד בסיסית, והוא הגיע אלינו מאוד מאוד נלהב סביב הטכנולוגיה, עכשיו כל הדיבור של פייסבוק על המטאברס, והוא קצת יותר התעדכן במשקפיים שקיימות בשוק, הוא הגיע מאוד מאוד נלהב, הוא זיהה מהר מאוד את הפוטנציאל של הטכנולוגיה הזאת אצלו בקורס באדריכלות, שהוא מלמד את הסטודנטים שלו. בואו נראה מה עשינו, ואחר כך אנחנו נצלול שוב אל תוך התהליך. פעם ראשונה שאני משתמש ב-VR, חוויה מגניבה. אתה יכול לטייל בתוך מה שאתה בונה, זה הרבה יותר טוב מלראות את זה בדומים עד על המסך שלך, להיכנס לתוך זה.
אז אני חושב שיש פה הרבה פוטנציאל. להראות לאנשים אחרים שהם לא אדריכלים, שקשה להם להבין סרטוטים ומודלים קטנים, ולהבין איך זה מרגיש באמת. צריכים להבין שתלמידים לאדריכלות עוסקים 5 שנים בסימולציות בקנה מידה מוקטן של משהו שהולך לבנות בקנה מידה 1:1. זאת אומרת, אף פעם הם לא נמצאים במשהו דומה למציאות. טכנולוגיות של מציאות מדומה, VR, מאפשרות לאדריכל להיות שם, להיות בתוך העבודה כאילו שהיא קיימת עכשיו. הסטודנטים בפועל יש להם כמה משימות. משימה אחת שהיא לאורך כל הקורס, הם התחילו לפתח איזשהו קולאז' דמיוני. הקולאז' הזה יעבור למצב של תלת מימד, מדו מימד לתלת מימד. מתלת מימד נוכל להיכנס לתוכו, ואז נבנה חוויית וירטואל ריאליטי דמיונית על בסיס ההתחלה שהם עשו. אם בא לכוח משהו, אפשר להכניס אותו לריאליטי הזאת, לראות את הבניין, להסתובב בו. כאילו, אני הרגשתי עצמי בתוך הסרטוט שלי. אז זה מה שהיה מעניין, זאת החוויה שהרגשתי אותה, שאני בתוך הדבר הזה. אז קודם כל, מרצה שרוצה לשלב את זה, הטכנולוגיה מדהימה, אבל צריך לקחת בחשבון שהוא לא אוכל לעשות את זה לבד כמרצה יחיד. שיתוף פעולה עם הדקנט לחדשנות בהוראה ולמידה מאפשר לי כמרצה לקבל תמיכה גם ברמה הפדגוגית, גם ברמה הטכנית, גם ברמה התפעולית, שבלי זה אני חושב שהיה כמעט בלתי אפשרי לנהל קורס כזה, שהוא דורש המון הכנה מראש על כל אחד מהשיעורים. זה יכול לקחת אותנו לעבודה בו זמנית של תלמידים שנמצאים במקומות שונים אפילו בעולם, שהם עושים עבודה שותפית בזירה אינטראקטיבית, ומה שהיום קוראים המטאוורס זה מבחינתנו שדה חדש שחייבים לחקור אותו. פשוט זה מגניב שיש לך גם את כל העולם וגם אתה בתוך זה, כאילו זה לא שאתה מרגיש שאתה מצייר בתוכנה. מעבר לזה ייתכן שהמדיה הזאת לעצמה היא תהיה מדיה אומנותית חדשנית, זאת אומרת שתהיה אדריכלות רק כחוויה ולא כאדריכלות בנויה בעתיד. בתוך הקורס יש היבט פילוסופי שהוא שואל מהי המציאות, איך אנחנו קולטים את המציאות, ולכן אולי אנחנו כבר עכשיו, אנחנו מדברים במציאות מדומה. אז ההתנסות שראיתם התקיימה בספרייה המרכזית על שם סורסקי באוניברסיטת תל אביב, בליווי צוות הספרייה, שהם מספקים לנו מעטפת טכנית ותפעולית של המרחב הזה, הכיתה הזאת שראיתם שם בסרטון. משתפים איתנו פעולה בקידום ההוראה ההוראה ולמידה באמצעות VR באוניברסיטה, והם שותפים מאוד מאוד קרובים שלנו, אז מכאן כבר אני אומר להם תודה. בואו נחזור רגע לצרכים, לבעיות. איזה בעיה מרחבית זה פתר פה? את היעדר היכולת של הסטודנטים לדמיין ולחוות את המבנה שהם בונים בצורה כמה שיותר קרובה למציאות. אז זוכרים שדיברנו על האמרסיביות והנוכחות בהתחלה, אז יש כאן הבדל בין צפייה במודל בתלת מימד, לעומת ממש להיות בתוכו, בתוך המודל עצמו. כפי שהסטודנטית למה שם אמרה, הרגשתי את עצמי שאני בתוך הסרטוט שלי. דניאל הזכיר במקביל להיבט המקצועי, הוא מזמין את הסטודנטים שלו לדון בשאלות פילוסופיות שנוגעות למציאות, והאופן שבו הם תופסים אותה, וגם כאן אנחנו מנצלים את האמרסיביות הזו של הטכנולוגיה ואת היכולת לייצר כל מציאות שהיא כמעט, כדי לגרות את הדמיון שלהם לצד הדיונים הפילוסופיים האלה. עכשיו, בדוגמה הקודמת סקרנו את התהליך של הפיתוח, שהביא אותנו עד לשילוב VR בקורס. עכשיו אני רוצה לעבור איתכם רגע על המהלך הקורס של דניאל ברם, מנקודת מבט פדגוגית. בואו נראה רגע את ציר הזמן, יפה. אז בתחילת הקורס, הסטודנטים יצרו קולאז'ים בעזרת גזרי עיתון ממגזינים ישנים של אדריכלות. הנה דוגמה אחת מתוך שלל הדוגמאות המאוד מיוחדות ומסקרנות של הסטודנטים. אני חייב להגיד לכם ממש, זה סופר מגניב ומרשים לאיזה מקומות הדמיון לוקח אותם. ורוב הקולאז'ים כמו זה שאנחנו רואים כאן, קשה עד כדי בלתי אפשרי לדמיין איך הם יראו פיזית במציאות שלנו. אז המטרה של הקולאז' הזה הייתה ליצור מעין ויז'ן בורד או מקור השראה למציאות שהם יפתחו לאורך הקורס, ולפני שהם נשכנו לשלב הבא בבניית התוצר של הקורס, רצינו ליישר קו רגע ולתת לכולם להתנסות ב-VR, כי לא כולם שם התנסו ב-VR, רק כמה בודדים, ונתנו להם להתנסות בטילט ברש, שזה ראינו משם כמה קטעים תוך כדי הסרטון, שאפשר ממש לצייר ביד חופשית סביבי איזשהו מודל תלת-ממדי, ואני ממש נמצא בתוכו. אז עשינו את זה עם טילט ברש, בעזרת האוקולוס קווסט, ולאחר שעשינו את האישור קו הזה, בעצם אמרנו להם, אוקיי, יאללה, בואו תתחילו לבנות.
אז את הבנייה הזאת הם עשו באמצעות תוכנת ריינו, שזו תוכנה שאדריכלים משתמשים בה בשביל לייצר מודלים. כאן אתם רואים צילום מסך מתוך התוכנה, שהסטודנט כאן, עידו בבלי, שהוא שנה שלישית, הוא לקח, הוא בעצם התבסס על ההשראה שלו מהקולאז', והוא יצר מודל תלת-ממדי. יש איזושהי פירמידה, ובתוכה אנחנו רואים ספרה עם כל מיני קשתות מסביב, וחומרים שונים שהוא בחר בינתיים להשתמש בהם במדרגות. אז כאן אנחנו רואים צילום מסך מתוך התוכנה, על המודל שהוא בנה, ובשלב הבא, אנחנו הבאנו את המודלים שהם הסטודנטים יצרו בתוכנת ריינו, לתוכנת טווין מושן. אוקיי, טווין מושן היא תוכנה שמרנדרת יחסית במהירות סביבות תלת-ממדיות באיכות גבוהה מאוד, היא מבוססת על מנוע Unreal, למי שמכיר, והיא פותחה במיוחד עבור אדריכלים, קבלנים, מתכנני ערים ומהנדסי סביבה. חיברנו את המחשב שעליו היה את התוכנה עם המודל למשקפי Oculus Quest 2, והרצנו את זה תוך כדי, והסטודנט מכאן, מתוך התוכנה, הוא יכול בעצם לשנות את החומרים שמהם עשוי כל אחד מהמשטחים שנמצא שם. הוא יכול לשנות את השעה ביום, את מזג האוויר, את התנאי אור, ואז בעצם, וגם הכי חשוב, זה בעצם לחוות את המודל שלו בקנה מידה של אחד לאחד, מה שהוא לא יכל לעשות קודם בתוכנה תלת מימד או בכל תוכנה אחרת שהוא ישתמש בה. מהר מאוד הם מזהים איזה בעיות יש להם בתכנון, במודל שלהם, למשל טעות שהייתה להם בקנה מידה, שהמבנה קטן מדי או גדול מדי, או שיש איזשהו מעבר שהוא צר מדי ואי אפשר לעבור בו, או למשל אם ראינו מדרגות או פלטפורמות שצריך לעבור ביניהם, אז המרווחים שם הם גדולים מדי, אז כל התובנות האלה שהוא מבין אותם מהר מאוד, כי הוא נמצא בתוך המודל שלו בקנה מידה של אחד לאחד, הוא יכול לחזור לשולחן, למחשב שלו, לעשות את התיקונים, ואחר כך לחזור ולחוות אותו. ויש לזה באמת, כבר אנחנו מזהים כאן איזשהו אימפקט מאוד גדול, ומשהו שמשפיע גם על התפיסה של הסטודנטים, על המודלים שהם בונים אותם בתוכנות. כרגע אתם רואים איזה מחובר כאן עם קבל על המשקפיים, אבל בהמשך כבר יש לנו, תקינו בתשתית שלנו בספרייה המרכזית, אפשרות להתחבר עם Oculus Air Link, שבעצם מאפשר לא להיות קשור בקבל, ואז תחושת החופש והתנועה במרחב היא הרבה יותר חופשית, וגם זה יהיה מעניין לראות איך זה ישפיע על החוויה של הסטודנטים בתוך המודלים שהם בונים. והשלב הבא, אני לא יכול לשתף איתכם אותו כרגע, אבל השלב הסופי בקורס, זה יקרה בסוף הסמסטר, זה שהם ייצרו מרחבים וירטואליים, שאנשים שהם לא אדריכלים יוכלו לבוא ולהתרשם מהם ב-VR, באירוע הסיום של הקורס, וזה יצריך מהם לחשוב לא רק על המבנה, אלא על האופן שבו הם רוצים שהמשתמשים יחוו את המבנה הזה במרחב הווירטואלי. הם יצטרכו לשקול האם הם יכניסו הכוונות מסוימות, אם הם יכניסו הכוונות אז באיזה אופן, האם זה מילולי ומפורש, עם טקסט, עם שלטים, או שהם יתכננו את המבנה בצורה כזאת, שתעודד תנועה מסוימת במרחב בצורה אורגנית. חשוב לי לציין פה שוב... כן. גל, זה ממש מרתק, אנחנו רוצים ככה להשאיר מקום למעט שאלות. אני במשפט האחרון, כן, אני ממש בסוף. מעולה, מצוין, תודה. אז בסוף כל שיעור כאן, אנחנו אוספים מהסטודנטים פידבקים על חוויית הלמידה שלהם בקורס, ואנחנו מבצעים בהתאם לזה שינויים תוך כדי תנועה. אז אנחנו מאוד מאוד קשובים איך הסטודנטים חווים את הקורס, ואנחנו עושים שינויים תוך כדי תוכנית הלימודים, כדי שגם שכבר אנחנו נבנה כאן תשתית טובה לסמסטרים הבאים. אז באמת, רק לסיום, אנחנו בתחילת הדרך, כמו שאמרתי, אנחנו עדיין לומדים, אבל כבר מזהים כאן פוטנציאל מאוד גדול של הטכנולוגיה בהוראה ולמידה. קהילת המרצים באוניברסיטה שאנחנו עובדים איתם, וכאלה שגם פונים אלינו היום, עוזרים לנו להבין מתי VR יכול להיות ממש game changer מבחינתם. אז אנחנו גם נשמח מאוד ללמוד מההתנסויות שלכם עם VR, גם החבר'ה פה שהם מססניים וסקרנים ועדיין רק בהתחלה, אני בטוח שגם אתם יכולים לתת לנו פה איזושהי נקודת מבט חדשה ומרעננת, והמטרה שלנו היא פה לגבש טכניקות להטמעה היעילה של זה בהוראה ולמידה, וזה מה שמאוד גם מרגש ואותי בשותפות הזאת של, בקהילה הזאת שמיטל מקימה פה עבורנו, כדי שנחלוק את הידע הזה בינינו. אז תודה, מעבר לצוותים שראיתם במצגת, הרבה מאוד אנשים היו פה מעורבים, ותרמו את חלקם לפרויקטים האלה, לקידום ההוראה באמצעות מציאות מדומה באוניברסיטת תל אביב, אז אני מודה מכאן לכל השותפים לעשייה, ותודה רבה לישי ואוסנת שהזמינו אותי לכאן היום, ותודה לכם, שאלה